דודו וגליל, זה הזמן להוכיח שאתם זוג מנצח, מתחילים עכשיו. משימת בנים, כהרגלם, משימות קלות, שום מאמץ פיזי. עד היום רק אנחנו הבנות סבלנו, נפגענו, כאבנו. כואב לי כל הגוף מהמשימות. כואב לי כל הגוף מהמשימות. אני עייפה היום. אני עייפה היום. וואו! וואו! הלוואי ו-90% מהחיים היו ללא מילים. זה היה פנטסטי.